גמבוזי הבודד? נגיד הגמבוזי הבודד, הוא דג השוחה במעלה הזרם לצד הסלמון. הוא מטיל את ביצה... טוב, טוב, הבנו, זה בסדר. טוב, די לך פה. תגיד לי, מה יהיה איתך? אה? מה יהיה איתך? אתה יודע מה? יש לי רעיון. שירי, כנסי רגע. טוב, שירי, אני מצאתי את הפתרון לבעיה שלך. תכירי את אסף בבקשה. אסף, תכיר את שירי. אסף יהיה החונך שלך. המשמעות היא שמבחינה חברתית, אתה תכיר לה את החבר'ה. אתה תוודא שיש לה את כל זה. כן, וזה שירותים. זה יואב, צריכה להיות הרבה לימודים, זה האיש. תודה. זה תומר, שואל רציני. שומע? כן, אני בא קשה. דבר אחי, אני גאוש. שמע, מנהל דפק לי מה עונש, אני צריך לעזור לשירי הזאתי, להתאקלם מבית ספר, להכיר לאנשים, חברים, כל השטויות האלה. אני אשמע איזה עונש, נסתכל איזה כוס איתי, אחי. אבל אתה זוכר מה היינו עושים לו ביסודי? לא נעים לי ממנו עכשיו. אחי, תתעורר, תעזור לי, מה לי ללמד אותה? מה לי ללמוד בכלל? מה לי ולשורש למד? לא, בסדר, תירגע אחי, אני אעזור לך, אני אלמד אותה. אני גאון. תקשיב, אני לא מצליחה לעקוב בביולוגיה, אתה יכול לעזור לי להשלים? כן, את יכולה לקחת המחלויות שלי. אני מסודר. ניגון. אחלה, תודה. ותקשיב, יש לי מחשור ריקוד, וזה שיעור לפני הופעה. חשוב לי לדעת מה דעתך. אתה רוצה לבוא? כן, נראה לי. אתה בעד? כן, נראה לי. אבל אתה בסדר? כן, תגיד לי, זה שלך. וואי, כן, תראה, לא שמתי לב שזה נפל לי. תודה. תגיד, תומר, יש לי מחשור ריקוד, שיעור לפני הופעה, חשוב לי לדעת מה דעתך. כן, כן, ברור שאני אבוא. נתראה. למה אתה נשמע עצבני? לא צריך את גאון כדי להבין מה שראיתי. אני רוצה להסביר לך מה היה, אפשר שניפגש? אז מה באמת קרה אצלו? אמרתי לך, לא קרה כלום, סתם שנכנס בחגורה שלי. מודע שזה קרה בדיוק כשנכנסתי. נו מה, אתה ילד קטן, לא קרה שם כלום. טוב, נו, אז מה את עושה בחיים? עובדת, לומדת? נו מה אני כבר אוכל להיות בעלת הראיות? עסוקה בלימודים בעיקר. יש מחר מבחן, למה אתה לא לומד? אל תדאגי, אני חבר של האנשים הנכונים. והתפוסה? כאילו, יש לה חבר? לא, בינתיים לא. אוקיי. טוב, אז זה הבית שלי. טוב, אני צריך ללכת, נתראה מחר. ביי. תקשיבו, יש לנו ג'וב על הראש. המבחן.
אסף, קום בבקשה ותמחק את הלוח. אני אומר בואו נלך אליי ונסדר את העניינים, בסדר? אבל אני מדבר, כי אני הגאון, כן? יאללה, בואו נמצא אותך. תגידי מה פשוט שאת עושה, אני מתחילה עם כל מה שזז. שמי, זה לא בגלל זה, אני רוצה להתנקם בהם על מה שהם עשו לי ביסודי. יאללה. אני לא מאמין! לסביות. בחיי לכם. קטמן! Isolated, this decisive victory stimulated. The non-simulated patterns of flight originated. I'm a carnivore on a tour of duty. My band of brothers in full metal jackets establish cruelty. Black magic conjurer, attack through the monitor. Destruction of assumption, one thing I can promise you. Impact crash from closed shards of glass. Ritualistic annihilators that murder your cast. The future of the past at last revealed. The seventh seal broken in half. Ceremony is real, become obsolete. High strung from a beat. A strong-minded individual delivering defeat. Blood rivers in the street heat. No retreat, deep moments keep opponents' speech limited.